הרבה פעמים יש לנו בחודש אלול ואחר כך בחודש תשרי שאלות מה אנחנו צריכים לעשות בחיים, איזה עבודה לעשות, איזה דירה לקנות, אדם מחפש זיווג וכן הלאה, כמו שאנחנו מתמודדים בחיים שלנו. צריך לדעת שהתקופה הזאת היא למעשה בשמיים הכל נכתב ונכתב מחדש. זוכנו לחיים, לחפץ בחיים, כותבנו בספר החיים, זה כפשוטו. יש כתיבה חדשה, הקדוש ברוך הוא נזכר בנו כביכול זיכרון חדש, לכן בחודש הזה צריך להשקיע יותר במחשבה, בהתבוננות, בתשובה ובתפילה ודיבורים עם הקדוש ברוך הוא, והעיקר זה להגיד לקדוש ברוך הוא מה אנחנו רוצים, ושאדם ידע לרצות את הדברים הטובים והנכונים, שזה בעצם התקרבות אל הקדוש ברוך הוא, לחזור בתשובה, להיות יותר קרוב לתורה, זה הזמן שהכל נכתב מחדש. לכן אנחנו אומרים בתפילות של עשרת ימי תשובה, זוכנו לחיים ולחפץ בחיים. מה זה חיים שאנחנו מבקשים? זוכנו לחיים, כותבנו בספר חיים. מה זה חיים? חיים זה תורה, תפילה ותשובה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.